אז מהי דף מ"ב? אנחנו מתחילים במשנה, הלכה ב', אומרת המשנה. הרוצה להפריש תרומה הוא תרומת מעשר כאחד. מה הוא עושה? נוטל אחד משלושים ושלושה ושליש, שזה בעצם שלושה חלקים ממאה. ואומר, אחד ממאה ממה שיש כאן, הרי זה בצד זחולין. זאת אומרת, אני אומר, הוא מודיע מראש שהוא לא מפריש אותו. הוא בינתיים נשאר תבל. והגמרא תבהר למה הוא צריך להדגיש את זה מראש. ושאר, היינו, שני החלקים האחרים, הם יהיו תרומה על הכל. אז הנה הוא הפריש שני חלקים ממאה, שזה אחד מחמישים. תרומה גדולה הוא הפריש. עכשיו הוא ממשיך ואומר, ומהחולין שיש כאן, היינו, השלישי שהוא נשאר חולין, שעוד לא הפרשתי אותו. הרי זה, בצד זה, בצד השני, זה יהיה מעשר. ושאר תשעה חלקים, כי הרי צריך להפריש עשרה חלקים מעשר. ושאר מעשר סמוך לו. וזה אותו אחד שעשיתי אותו מעשר, הוא עשוי תרומת מעשר עליו. ופה בעצם הוא סיים להפריש גם תרומה גדולה וגם תרומת מעשר. עכשיו המשנה ממשיכה ואומרת, והשאר חלה. אם הוא גם רוצה הזדמנ... באותה הזדמנות להפריש מס... את הפרשת חלה, הוא גם יכול לעשות חלה. והגמרא תבהר עוד מעט בברייתא את החשבון. ומעשר שני יהיה בצפונו או בדרומו, הוא מחולל על המאות. עד כאן המשנה אומרת, הגמרא תני. הרוצה להפריש תרומה, הוא תרומת מעשר וחלה כאחת. תרומה זה אחד מחמישים, זאת אומרת שניים ממאה. תרומת מעשר זה... אחד 100 אבל לא מדויק, אלא הכוונה אחד מ-98 כי לא מפרישים תרומת מעשר על התרומה הגדולה. וחלה, כמה זה חלה? זה אחד מ-48 זה על הכל, גם על התרומה והתרומת מעשר, כפי שאמרנו למעלה. אז מה הוא עושה? נוטל כדי תרומה, הוא תרומת מעשר וחלה כאחת. וכמה אין? אחד 20 שזה בעצם חמישה חלקים מ-100 שניים לתרומה גדולה. אחד לתרומת מעשר, ועוד שניים לחלה כי חלה זה אחד מ-48, זה כמעט שתיים מ-100. ואומר, אחד מ-100 ממה שיש כאן, הרי אין בצד זה חולין תבל, אני עוד לא מפריש אותו. ועוד אחד מ-48, זאת אומרת עוד שני חלקים בעצם מהמאה, סמוך לו, גם כן אני לא מפריש אותם. והשאר, השני חלקים שנשארו כאן, הם יהיו תרומה על הכל. עכשיו, ומאה החולין שיש בו, אז תדע לך, זה שעשיתי חולין טבע, זה שמקודם הדגשתי שהוא חולין והוא לא עושה אותו תרומה גדולה, אז עכשיו הוא עשוי מעשר ועוד שאר מעשר, עוד תשעה חלקים כמותו הם יהיו מעשר סמוך, לא? וזה שעשיתי מעשר, עשיתי תרומת מעשר. והשאר, שני החלקים האחרים שיש לו בתוך החמש, הם יהיו חלה. הוא מעשר שני בצפונו ובדרומו, מחולל על המעות. רב שמואל בר נחמן בשם רב יונתן אומר, צריך כאן לברך חמש ברכות. על התרומה, על המעשר ראשון, על התרומת מעשר ועל החלה ועל המעשר שני. תענר הבחיה, כוללן בברכה אחת, ואומר להפריש תרומות ומעשרות וחלה. עד כאן דף מב.